אנחנו כאן היום שלדבר קצת על אופן סורס, להתמקד ב-NPM. שומעים אותי בסדר? יש המון קהל פשוט. אז אנחנו נתמקד ב-NPM, כל מיני בעיות שיש ב-NPM, חלקם נחקרו, חלקם אנחנו חקרנו. אני עמית, זה ארז, שנינו מצ'קמרקס. ארז מוביל את הצוות סקיוריטי שלנו, ואנחנו נתחלק על ההרצאה הזאת, אז ניגש ישר לעניין. אז אופן סורס, יש משהו כמו כנראה 90% ומעלה מהתוכנות היום, מהאפליקציות היום שמשווקות על ידינו, על ידי כל חברה כנראה בעולם, משתמשות באופן סורס, ואופן סורס זה אחלה. אנחנו בעד אופן סורס, אבל יש כל מיני דברים שצריך לשים לב אליהם, כמובן, ונדבר עליהם. במקרה הזה נדבר על Node.js ספציפית ועל NPM. Node.js תופס תאוצה, אנחנו מדברים עליו כבר כמה שנים, עשינו כמה הרצאות בנושא, על כל מיני פרצות ספציפיות ב-Node.js, אבל הפעם דווקא נתמקד במודולים האופן סורסים של Node.js. טוב, כשחשבתי על ההרצאה הזאת, ההרצאה הזאת מדברת על dependencies, על התלויות בעצם בין המודולים השונים באופן סורס. ולחלקנו שעברו את גיל 30 כנראה, הפרסומת הבאה מוכרת, וזה הדבר הראשון שהתקשר לי כשחשבתי על המבנה של התלויות. אוי, בסה. יש סרטים שכדאי לראות שוב. סליחה, אתה יודע שבכל פעם שאתה שוכב עם החברה שלך, אתה שוכב עם החבר שלך לשעבר, ועם החברה של החבר שלה לשעבר, ועם החבר של החברה שלה לשעבר, ועם החברה של החבר של החברה של החבר שלה לשעבר. אולי לאחד מהם יש איידס. אל תעשו את זה. אז הסיומת קצת פחות רלוונטית. מספיק פעם. ואני לא חושב שקונדומים יעזרו לנו עם התלויות של אופן סורס, אבל הרעיון מאחורי הדיפנדנסיז, מאחורי מה שאנחנו משתמשים בו היום, שבעצם אני היום משתמש באיזשהו מודול שלקחתי מ-NPM או מגיטאב או ממשהו, הוא תלוי במודול אחר, וזה תלוי במודול נוסף ובמודול נוסף, וזה מאוד דומה לפרסומת הזאת משנות ה-90 או תחילת שנות ה-90, סוף שנות ה-80. הרעיון הוא אותו דבר, כשאנחנו משתמשים במשהו אנחנו צריכים לבדוק שכל העץ ההיררכי גם כן כולו מוגן. הרעיון להרצאה הזאת התחיל מאיזשהו סיפור שחלקם כנראה מכירים. מישהו מכיר את הסיפור של LeftPad? מכירים. אז LeftPad היה איזשהו מודול NPM-י של מפתח בשם עזר קוצ'ולו. קוצ'ולו? כנראה אמרו לי שאומרים זה קוצ'ולו. שהיה די אנונימי, ומה שקרה זה שהוא הסתכסך בצורה כזאת או אחרת עם מי שמתחזק את ה-NPM ריפוזיטורי. ביקשו ממנו להחליף שם של אחד המודולים שלו, הוא כעס, התעצבן, וזה. בקיצור, בסופו של דבר הוא החליט לשחרר את המודולים שלו מ-NPM ריפוזיטורי ומחק את כולם, ובעקבות זה קרו כל מיני דברים מעניינים. התחיל להיות קצת רעש ברשת. אנשים דיברו על זה שהם לא מצליחים להגיע ל-NPM, יש להם כל מיני שגויות, יש להם כל מיני תקלות לגבי LeftPad, ואף אחד לא הבין בדיוק מה קרה שם. מהר מאוד עלו על זה שה-NPM מוסר מהרשת, מהריפוזיטורי, ואחד הדברים המעניינים פה שמישהו אמר, זה, כמו שכתוב פה, השורה האחרונה, you should bug the author to publish it, or use the name yourself, שזה בעיה. ואנחנו נדבר עליה תכף, אבל העובדה שאפשר להשתמש בשם שהיה קיים ולהשתמש בו לצורך אחר חושפת פה איזושהי בעיה מאוד מאוד מהותית. LeftPad היה בשימוש של בערך 40 מודולים ב-NPM. הוא לא איזשהו כלי מתוחכם, הוא בסך הכל... אני אנסה לדבר קרוב יותר. היי. טוב, הנה, זה טיפה יותר טוב נראה לי.
אז הוא בשימוש של 40 מודולים שונים כתלות, ביניהם React ובאבל שבשימוש של פייסבוק ו-Airbnb, וגם הם נתקלו בכל מיני תקלות ברגע שהוא הסיר את המודול שלו מהרשת. איפה הקליקר שלי? כמה דברים קרו בעקבות זה? דבר ראשון, עזר כבר לא כל כך אנונימי. הנה הוא, נראה בחור נחמד. והוא הציג שיחה מאוד מעניינת, הוא הציג דיון שמאוד חשוב לדבר עליו, שדי מפתיע שלא דיברו עליו מספיק לפני זה. אחד הדיונים זה האם מישהו שהזין מודולים, או הבעלים של מודולים שנמצאים בריפוזיטורי, יכול פתאום על דעת עצמו להסיר את כולם. שאלה נוספת זה מה באמת קורה עם כל המודולים הקיימים, כאילו מה קורה עם השמות שלהם? מישהו אחר יכול להשתמש בזה? זאת אומרת שאני יכול לשים מה שבא לי שם, אני יכול לקרוא לזה left pad, ואנשים ימשיכו להתקין את ה-left pad הזה במחשבה שזה דבר אחד, ובעצם מפיצים דבר אחר. טוב, NPM למי שלא מכיר, Node Package Manager, open source לגמרי, יש משהו כמו 300 אלף מודולים שונים היום. מחקר קצר שאנחנו עשינו מגלה שמתוכם 100 אלף בערך הם לא מקושרים לכלום וכלום לא מקושר אליהם, זאת אומרת שהם כנראה כל מיני כלי בדיקה או ניסיונות של מפתחים למיניהם, אבל לעומת זאת יש כאלה שיש להם 80 אלף מודולים שתלויים בהם, 70 אלף, זאת אומרת שאם אני היום משתמש באיזשהו מודול, אני צריך לקחת בחשבון שנוספים ישתמשו בי, אני אשתמש בנוספים ובמי אני משתמש ומה זה מה שאני משתמש בו. כמה highlights על איך NPM ריפוזיטורי עובד. הדבר הראשון שהוא נחמד אבל הוא גם בעייתי זה העניין של ה-semantic versioning. זאת אומרת שאם אני היום יש לי מודול קטן ומשתמשים בי 80 אלף מודולים שונים, ברגע שאני משדרג את הגרסה שלי כגרסת bug fix, אוטומטית, ברוב המקרים, אלא אם כן אני מגדיר את זה אחרת, אוטומטית המודולים שמשתמשים בי ישדרגו לגרסה הבאה. זאת אומרת, אני יכול לעשות שינוי במודול שלי ו-80 אלף מודולים אחרים ישדרגו לגרסה האחרונה שאני שיניתי, לא משנה מה שמתי שם, זה אוטומטי לגמרי. בעיה מספר אחד, עם הצד החיובי והצד השלילי שלה כמובן. בעיה נוספת, persistent authentication. ברגע שאני משתמש ב-Node.js, פתחתי את החשבון שלי, אני עושה NPM install, אני מתקין whatever אני רוצה להתקין. מאותו רגע, כל עוד לא עשיתי logout, יזום, כל מי שניגש למחשב שלי, ניגש לעמדה שלי, יכול להריץ מה שהוא רוצה, לא צריך שום זיהוי נוסף. גם כן, בעיה שנוצלה, תכף נראה איך היא נוצלה. Centralized Repository, הכל מותקן מריפוזיטורי אחד מרכזי. ברוב המקרים חברות משתמשות בריפוזיטורי הזה של NPM, שזה בסדר, זה נוח, אבל שוב, כמה בקרה יש על הריפוזיטורי הזה, וזו שאלה שנתקלו בה לא פעם ב-NPM עם בעיות שצצו. בואו ניקח דוגמה. לקחתי באמת מודול אקראי שנקרא Active Directory, שמה שהוא עושה זה LDAP Authentication Authorization. התחלתי להסתכל על מה רשום עליו, מה אנחנו יודעים עליו. אז אנחנו יודעים מה הוא עושה, אנחנו יודעים שבחודש בממוצע יש 13,000 הורדות שלו, שזה יחסית מעט, אבל זה עדיין מספר מרשים, וכתוב שיש לו 4 תלויות, זאת אומרת 4 מודולים נוספים שהוא תלוי בהם. הלכנו והסתכלנו מה זה התלויות האלה. מה שעשיתי פה זה פשוט הרצתי איזשהו התקנה של Active Directory, אני לא יודע כמה אתם רואים שם, בטח קשה לראות, עשיתי NPM install Active Directory, פשוט מאוד, בלי אותנטיקציה, בלי שום פרמטרים נוספים. הוא מתקין, מסמן לי את התלויות, וכבר פה יש לנו איזושהי רמיזה קלה לזה שאני לא תלוי רק בארבע האלה. אם אתם רואים,
יש פה, אני אנסה לסמין עם האכפר, יש פה בסוגריים כל מיני שמות נוספים. אז בואו נראה שלב נוסף. אמרנו ארבע תלויות. ביניהם underscore, LWJS, Banyan ו-Async. כל אחד מהם, או רובם, יש להם תלויות נוספות. בסופו של דבר זה אומר שאם אני התקנתי עכשיו את Active Directory, יש לי 19 מודולים נוספים שאני תלוי בהם, אני לא מכיר אותם בכלל, אני לא יודע מי הם, אני לא יודע מה הם, לא בדקתי אותם כנראה ברוב המקרים, ויש פה איזושהי בעיה. מתוך ה-19 האלה, יש את לודש, הצץ בכל מקום. כשעשינו את המחקר שלנו, אז אספנו באמת את כל המודולים מה-NPM ריפוזיטורי, את כל התלויות, בנינו מין עץ תלויות כזה, ולודש, מה שמעניין בו זה ש-80, כמעט 90 אלף מודולים משתמשים בו. זאת אומרת שכמעט כל דבר שנתקין מ-NPM ריפוזיטורי, נשתמש בלודש. יש לו 30 מיליון, לעומת ההוא, שהיה לו 13 אלף, ה-Active Directory, לזה 30 מיליון הורדות בחודש. והוא לא תלוי באף אחד. כאילו, כולם תלויים בו, הוא לא תלוי באף אחד. למזלנו, הוא לא רע, כרגע. מה שהוא עושה זה מה שמוגדר פה, Modern JavaScript Utility Library, Delivering Modularity, Performance and Extras. לא יודע, לא חקרתי לעומק מה זה האקסטרז האלה, אבל כנראה שהוא מאוד שימושי, כי המון אנשים משתמשים בו, המון מודולים משתמשים בו. כמו שאמרנו, כמעט 90 אלף פאקג'ז משתמשים בלודש. אז בואו נראה כמה דברים שאפשר לעשות. כמה דרכים בעצם שאנחנו יכולים בעזרת החולשות של NPM לתקוף משתמשים של NPM. אחד, מאוד פשוט, ניצור מודול. חלקנו פה יודעים לכתוב Node.js, אפשר ליצור מודול שמיישר שדות שמאלה, מיישר שדות ימינה לישראלים, ולהפיץ אותו. אין שום סיבה בעולם שמודול שאתם מפיצים ועובד טוב, לא יצבור תאוצה לאט לאט, במיוחד אם אתם קצת דוחפים לו שיווק ככה נחמד. מהר מאוד אפשר להגיע למצב שמישהו תלוי בכם. עכשיו, המישהו הזה שתלוי בכם יכול להיות גדול יותר, יכול להיות שהוא בשימוש נרחב, כמו המקרה שהיה לנו עם LeftPad, פייסבוק, Airbnb, השתמשו בתלות הזאת שלו, בלי אפילו לדעת. אז זה דרך אחת להפיץ את מה שאתם רוצים להפיץ. כמובן שברגע שהפצתם את הגרסה הראשונה והיא תפסה, אתם יכולים משם והלאה, the sky is the limit, מה שנקרא. דבר שני שאפשר לעשות, זה מה שנקרא typo attacks, ועשו על זה מחקר מעניין דווקא. בחור שאני לא זוכר את שמו, שם כל מיני מודולים עם שמות דומים. אחד השמות היה CoffeeScript. אז הוא עשה מודול שקוראים לו CoffeeScript, אבל עם F1, או עם E1. והוא גילה שאחוז מאוד מאוד גדול מהאנשים שהתקינו את ה-CoffeeScript, עשו איזשהו טייפו והתקינו את ה-CoffeeScript שלו. ב-CoffeeScript שלו כמובן הוא יכל לשים מה שהוא רוצה. אוקיי? זה עוד דוגמה. דיברנו על העניין של הזיהוי לפי שם, במקרה של LeftPad למשל, ששחרר את השמות של המודולים שלו לעולם, כל אחד היה יכול לבוא, לחטוף את LeftPad שהיה בשימוש של 40 מודולים שונים, להתקין אותו בתור LeftPad חדש, להגיד אוקיי, הנה LeftPad, יש לכם אותו, תהנו, זה שומר על אותו שם בדיוק, זאת אומרת שאם אני עושה install LeftPad, הוא יתקין את מה שאני עכשיו שמתי בריפוזיטורי, והתוצאה היא שאני יכול לשים שם מה שאני רוצה כמובן. כמובן שאפשר לפרוץ לחשבון של משתמש לגיטימי ולשחק לו בכל הזה, זה אפשר לעשות כמעט בכל מקום. היתרון פה, שברגע שפרצת לחשבון שיש לו מודול שבשימוש, נגיד פרצתי ללודה שיש לו 80 אלף מודולים ואני משנה אותו, אני ככה הדבקתי 80 אלף אנשים, 80 אלף פאקג'ס שונים. ואחרון, שזה גם בעקבות מחקר שמישהו עשה, זה היה Self-Replicating Worm, שזה בעצם מנצל את כל החולשות של NPM, ובואו נראה איך עושים את זה. דבר ראשון שצריך לעשות זה באמת לגרום למישהו בעל מודולים לגיטימיים להתקין את ה-NPM שלך. אפשר לעשות את זה ב-Social Engineering, אפשר לעשות את זה בלפרוץ לו לחשבון, אפשר לעשות את זה בכל מיני דרכים אחרות. ברגע שהוא התקין, התולעת שאנחנו מריצים שם, מיוצרת מודול חדש, אוקיי? בשלב האינסטול יש את ה-Life Cycle Scripts,
אני יכול בעצם להריץ סקריפטים בתהליך האינסטול שמייצרים עוד דברים. אני מאוד לא מוגבל, כאילו אני, יש לי את כל ההרשאות שיש ליוזר שמריץ את ה, שהוא האונר של האקאונט. ברגע שעשיתי את זה, רצתי NPM מודול חדש. ה-NPM מודול החדש הזה פשוט מותקן בעזרת NPM install כמובן. הוא מייצר איזשהו הוק ומפבלש את המודול החדש תחת היוזר הלגיטימי. זאת אומרת, לא יודע, אני אקח עוד פעם לדוגמה את React, אם אני מצליח לפרוץ לאונר של React, שזה במקרים כאלה זה כמה אונרים, אני יכול לגרום לו להתקין מודול חדש. המודול החדש הזה, במקרה הזה נתתי לו שם קצת פחות לגיטימי. כמובן שמי שתוקף באמת לא יעשה את זה ככה. Malicious NPM מודול, מאותו רגע הוא מפבלש את עצמו בכל תהליך, כל מי שמשתמש עכשיו במודולים של הבחורצ'יק, עובר את אותו תהליך של התולעת שמייצרת NPM, והלאה והלאה והלאה. בנוסף לזה הוא משדרג את הגרסה, אנחנו מדברים עכשיו על העניין של הגרסאות, הוא משדרג את הגרסה של המודולים הלגיטימיים בפלוס אחד של כל מי שהוא מדביק, ואז הם אוטומטית מורידים את הדיפנדנציז החדשים, וככה הלאה והלאה. זה החלק הראשון של ההתקפות האפשריות. ארז עכשיו ייקח, ידבר קצת על נושא בזווית שונה. טוב, אז אחרי שעמית נורא הפחיד אותנו עם כל הזדוניות הזאת, שאלנו את עצמנו אם החבר'ה שעומדים מאחורי NPM בכלל יודעים על כל זה. כמובן שהם יודעים, הם טוענים שהכל עובד כמו שצריך, מדובר בדיזיין, אין ממש בעיה, שאנשים ידעו לשמור על עצמם טיפה יותר טוב. ויכול להיות שהם ישנו קצת את העניין שצריך לעשות, שהלוגין למשל הוא קבוע לתוך הרפוזיטורי ויקצרו, אבל כרגע הם לא שוקלים לעשות שום דבר כזה. ואז אמרנו לעצמנו שבעצם הבעיות של NPM לא חייבות בהכרח לבוא מכיוונים של דיזיין לקוי כזה, שמאפשר, שנותן במה לזדוניות, אלא גם יכול הרבה פעמים לבוא מתוך מפתחים שכותבים חבילות, שזה יכול להיות באמת כל אחד, שלא יודעים, לא יכולים, לא מודעים לפיתוח מאובטח, והחלטנו לבדוק את העניין הזה. בוחן פתע. מה הבעיה בקוד הזה? יש פרס. זה גם ההתחלה של רעיון עבודה, כי אנחנו מחפשים, אז זה השאלה הראשונה. זה ההתחלה של, זה רק חלק מפונקציה, אמור להיות שלוש נקודות, אז זה שאין סוגר זה לא בעיה. אני אדברר את זה קצת, זה איזשהו סוג של middleware שמקבל request ממשתמש, ומעוניין לבדוק שאין בו null bytes. ב-URL. רואים משהו? מה? בודק את הראשון, אבל כל עוד יש אז הוא ממשיך, שזה אומר שהוא ממשיך, וממשיך endless loop, כלומר denial of service by loop. היה פה איזה endless loop אחד. היה עוד מישהו שמלמל ולא שמענו? שם מאחורה, בחור בלפטופ. טוב, נחזור לזה. אוקיי, אז מה בעצם עשינו עד עכשיו? החלטנו לעשות איזושהי בדיקה קטנה כזאת, לראות איפה אנחנו עומדים, לקחת כמה עשרות חבילות NPM ולראות מה אנחנו יכולים להוציא. אז בשביל הקטע, לקחנו את ה-Top 50 Popular Packages של NPM, לקחנו Top 50 Depended, זאת אומרת, אם דיברנו על לודש למשל שהוא מאוד מאוד תלויים בו, אז זה כמובן אחד מהם, ועוד כל מיני פקג'ס שונים שהם גם פופולריים וגם הם סוג של middleware כזה שמקבל אינפוטים ממשתמשים ורק אז מעביר אותם לפונקציונליות של החבילות NPM. עשינו איזושהי אנליזה, בדיקה לתוצאות, וכשמצאנו בעיות התחלנו תהליך של responsible disclosure שכלל ליצור קשר עם המפתח, שאכן יאשר שבאמת הוא רואה שיש בעיה, אחר כך לחכות לפאץ' שיצא, ואחר כך לפרסם את העניין. כמו שאני מניח שרוב מי שמתעסק פה באבטחת מידע, וזה כולם כאן, יודעים שהחלק הבעייתי זה זה. אנחנו התחלנו לא מזמן, מה שאומר שאנחנו
מחכים לכולם בערך, אף אחד לא ממהר לשחרר שום דבר, ולכן אנחנו לא נצא פה בשמות מדויקים של כלום, הדברים יתפרסמו בקרוב. אז אוקיי, זה מה שאמרתי קודם, לקחנו באמת מתוך האתר של, של NPMJS, הם מפרסמים את ה-50 popular, ואת ה... ולקחנו מתוכם גם את ה-50 most dependent upon, שזה כמובן רקורסיבי, זאת אומרת, כמו שעמיד דיבר קודם על עץ התלויות, אז לקחנו את אלה עם התלויות הרקורסיביות הכי גדולות, ועוד כמה חבילות מעניינות. סרקנו אותם, קודם כל מה שאפשר לראות פה זה שהשונות מבחינת אורך הפרויקטים, יש פה מקבץ של 10, הנה לודה שלנו המפורסם באמצע, אפשר לראות, בטור האחרון זה המספר שורות קוד, אפשר לראות שיש חבילות קטנטנות של 25 שורות קוד, ראינו גם חבילות של 5 שורות קוד, כמובן שהן בדרך כלל פחות פגיעות כי מאוד מאוד קל להסתכל עליהן, לעומת זאת לודה עם כמה זה? 128,000 שורות קוד, זה באמת עולר שוויצרי כזה מוגזם, כנראה שיותר קשה לבדוק אותו. זה הקוד שראינו קודם, בעצם כשסרקנו אז צץ לנו הבעיה הזאת של denial of service by loop. מי שלא הבין קודם, מה שעשה פה המפתח זה לקח איזשהו URL שהוא קיבל בריקווסט ממשתמש, בלי לבדוק את אורכו או שום דבר אחר, ופשוט עובר עליו ומחפש null bytes, במידה ואנחנו שמים חלק מאוד מאוד גדול בפיילאוד של null bytes, אז זה פשוט לא ייגמר העניין הזה. יצרנו קשר עם המפתח, רצינו לראות על מה בעצם החבילה הזאת, מה היא עושה, כמה היא בעייתית. אז ראינו שזה מדובר בחבילה שקוראים לה אקסטטיק, זה מידלוור שמה שהוא עושה זה נותן, נותן אפשרות לכל חבילה להיפתח כסרבר של סטטיק פיילס, פשוט מגיש קבצים באופן סטטי לכל מי שמשתמש בה, זו שימושיות מאוד נחמדה. הוא די פופולרי, לא מאוד, אבל די, המספרים האלה הם קצת רימיתי, זה משבוע שעבר, לא מהיום, אבל שוב, אנחנו מדברים פה על סדר גודל של 300,000 הורדות ושימושים בחבילה הזאת בחודש, והחלק היותר מעניין הוא שיש לנו 369 חבילות NPM אחרות, שנסמכות ומשתמשות באקסטטיק. המשמעות היא שכל מי שמשתמש באקסטטיק חשוף ל-Denial of Service הזה, כל מי שמשתמש בכל אחת מ-369 החבילות האלה חשוף ל-Denial of Service. אז התחלנו ליצור קשר עם המפתח, התגובה הראשונה הייתה מה פתאום אין סיכוי, זה הכל בסדר, Replace זה פעולה זולה ונעשית מאוד מאוד בקלות. ולכן נאלצנו לשלוח לו את ה-POC שלנו, שלחנו באמת פיילאוד מאוד גדול, אפשר לראות בפיילאוד שפשוט הוספנו null bytes כיד המלך, כשהגענו לפיילאודים של 22 ו-35 קילובייט מבחינת גודל אז הגענו ללאגים של כמה שניות, וכשהגענו לפיילאוד של 86 קילובייט הצלחנו בעצם לגרום ל-denial of service והשרת שלו נפל. אחרי שהוא ראה את זה אז הוא אמר, אוקיי, אנחנו קיווינו שהוא יעשה איזושהי בדיקה חכמה כמו פשוט לבדוק את אורך הפיילוד, במקום זה הוא פשוט הכניס את כל הקוד לקומנט, סוג של תיקון אני מניח, זה לא פגיע יותר, אז זה תיקון, מה? כן, זה פתרון מוצלח, הפגיעות לא קיימת יותר, כן, not an issue anymore והכל בסדר. אוקיי. עוד דבר שמצאנו, אני לא אתן פה פרטים על החבילה כי שוב עוד לא הגענו לשלבים הסופיים, הגענו ל-Command Injection, איזשהו משתמש שהשתמש לקח משתנה מהמשתמש עצמו, ובלי לבדוק אותו, בלי לעשות שום דבר, פשוט משתמש בו כארגומנט ל-Operating System, איפה שרץ החבילה עצמה על השרת. מה שקיבלנו מהמפתח זה, באמת יש בעיה, זה לא אני עשיתי, זה מישהו עשה את זה פעם, אנחנו נוריד את זה. הוא עוד לא הוריד, אבל שוב, אף אחד פשוט אף פעם לא בדק את זה, זה היה שם, אף אחד לא חשב לבדוק. מצאנו עוד כל מיני דברים, חלק באזורים יותר מעניינים ויותר פופולריים, חלק פחות, לא אכנס להכל, אבל באמת מצאנו מגוון יפה, מ-XSSים ו-Denial of Service מסוגים שונים, CSV Injection שהיה נחמד.
כל מיני שימוש ברנדומנס שהוא לא באמת רנדום, ואפילו open redirect אחד. זהו, זה בעצם מה שעשינו וראינו. שוב, התוצאות עוד לא סגורות וסופיות ואין לנו סטטיסטיקה, אבל התחושה היא שכנראה יש איזושהי בעיה. האופן סורס הוא אופן והוא בסדר גמור, אבל כנראה שאנחנו צריכים לקחת בקצת עירבון מוגבל יותר ממה שאנחנו באמת לוקחים את השימוש בחבילות האלה. נדבר על קצת לטפל בזה. כן. טוב, נשאר לנו עוד כמה סליידים בודדים. צ'ק מרקס. טוב, אז בואו נדבר בלי לדבר באמת על כלים. אנחנו ב-OWASP ואנחנו ונדר ניוטרל פה, אבל באמת צ'ק מרקס עושה את העבודה. נדבר על כמה דברים שאנחנו יכולים לעשות בתור מפתחים, בתור מי שמתחזק את החשבונות האלה. יש כל מיני פעולות שמאופשרות על ידי Node.js, על ידי NPM, לרוץ בצורה יותר בטוחה. יש כל מיני פעולות גם שאנחנו צריכים לעשות, לקחת אחריות על עצמנו. הדבר הראשון, לא יודע אפילו אם הוא רשום פה, נראה לי שכן, לבדוק, כאילו להסתכל ולבדוק. אפשר גם בעזרת הווב לחפור ולבדוק מה הקוד שאנחנו מתקינים. עכשיו שאנחנו מתקינים משהו, לא לבדוק רק את הקוד של מה שאנחנו מתקינים, לראות באמת במה אנחנו תלויים. כי הרבה פעמים אנחנו מתקינים דברים, ובאמת כמו שאמרנו, זה הרבה פעמים קורה אוטומטית, גרסאות שונות, תיקוני באגים, ולך תדע מה יש לך שם. כמה שאנחנו מודעים לסקיוריטי ולאפליקיישן סקיוריטי ולסקיור קודינג, כנראה שרוב המפתחים שמפיצים שם את המודולים שלהם לא מודעים כמונו, ולא בדיוק עושים את המאמץ לבדוק אם הם חשפו איזושהי חולשה בקוד שלהם. אפשר להריץ NPM install ולהתעלם מסקריפטים. זה לא נעים ולא נוח, כי הרבה פעמים באמת זה מונע ממך את ההשלמה של ההתקנה, אבל רצוי לבדוק את זה. אפשר לעשות shrink wrap, מה שנקרא בעצם לקבע את המודול שלך לגרסה ספציפית של dependencies. זאת אומרת שמעכשיו אני משתמש רק בגרסה X, לא משנה אם משדרגים גרסאות, משנים גרסאות וזה, כל עוד אני לא אומר אחרת, אני נשאר על הגרסה הנוכחית, ככה אני מגן על עצמי מהתקפות כמו שדיברנו עליה קודם, עם התולעת הזאת. קשה לי להגיד תולעת בעברית, worm. כתבתי פה, אני יודע שזה לא כל כך פופולרי, אבל sometimes it's better to write your own functions. לפעמים זה אפשרי, אתם יודעים, ישור שמאלה, ישור ימינה, פונקציונליות פשוטה, לפעמים שווה לכתוב את זה במקום להסתכן, וכמובן לעשות log out, אתם לא משתמשים, זה כאילו האלף בית של הבטחת מידע, NPM כרגע, לא עושים לזה enforcement, מומלץ בחום לעשות log out. מבחינת האנטרפרייז, החברה, אפשר להתקין ריפוזיטורי לוקלי ולעשות אנפורסמנט שהשימוש יהיה רק דרכו. זה ברמה של החברה אחד הדברים שחלק מהחברות עושות, הרוב כנראה עדיין לא. זה הכל, אנחנו מגייסים. תודה רבה.